was just a little thing. I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. שחר לא לצלם, בסדר? תודה. תניח לי. מה נשמע? נורא שמחים להיות פה. היא נורא שונאת להצטלם. החבורה. מה סיכמנו? כי אנחנו כאן בבית של פינה, בקונצרט של עמותת הקצב האישי. קודם כל אני רוצה לבקש לחבות טלפונים, כי זה מאוד מאוד מפריע, גם אני וגם לפנינה. עמותת הקצב האישי היא עמותה שקודם כל ברמה הלאומית תומכת באומנים צעירים מכל התחומים, מהמרכז, מהפריפריה, מכל הארץ, עם הרבה אידיאולוגיה מאחוריה. באמת אחד מ... אפשר להגיד נכסי צאן ברזל של ישראל בכל מה שקשור לתרבות ולפיקוח של אומנים צעירים. בנימה יותר אישית, העמותה תומכת בי מאז שאני ילדה קטנה, ופנינה היא סוג של מנטורית שלי, אפשר להגיד, מודל לחיקוי, פילנטרופית, אני לא חושבת שהייתי יכולה להגיע לשום הישג בלעדיה, בלי התמיכה שלה, בלי ההכוונה שלה, היא ממש כמו מגדלור ש... שופך אור על כל סצנת התרבות בארץ ובעולם בעצם. ובלי להסביר במילים, אז אני רוצה להזמין את המודל שלי, את האישה שבלעדיה לא הייתי מגיעה לשום דבר, פנינה. דווקא בימים האלה זה נורא, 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 נורא חשוב
לעשות הכל בשביל שהאומנות הזאת תמשיך. עכשיו, אתם, כשהגעתם לפה הערב, אתם בעצם עשיתם החלטה מודעת, חבר'ה, בואו. זאת אומרת, אתם עשיתם החלטה מודעת להיות מהאנשים. יקי, תעשה לי רוזה. לא להרבב לי, אבל כרזה עולה לי ישר הראש, אני לא אציע לעשות את זה. לא עושה את זה קטנה. אתם עשיתם בחירה, רק שקט, אתם עשיתם בחירה מודעת להמשיך את הלפיד הזה שנקרא אומנות. עכשיו אני רוצה לספר לכם שככה בעשייה שלי ושאני יקי לאיזשהו גזבר הקרן, מי שצריך ככה לקרוא פה באלון שחילקת להם, נכון יקי? להצביע כל מי שחילקת לו? יש, יש, אוקיי. תנו לנו בבקשה להצביע! יקי פה. אני רוצה לספר לכם שבמסגרת ככה, רק מי שבאמת מוכיח את הסוף, ואנחנו רואים עשרות אלפי ילדים בחודש, זאת אומרת ילדים שמנסים בהם במרוץ הזה להוכחה עצמית. ויש לנו המון אודיציות, חלקן טובות, חלקן לא. אני רוצה לספר לכם על אודיציה אחת שהייתה לנו במסגרת הקרן, שככה אני לא אשכח אותה. היה לנו אודיציה, באה אלינו אימא, אתם לא תאמינו, אימא עם איזה ילד קטן, קצת שמנמן, רבוז ילד שרואים שלא פשוט לא בשיח שלו עם עצמו, זאת אומרת, אין לי בסביבה עם עצמו. והילד ניגן לנו, אני תמיד מבקשת איזה פרק מקונצ'רט או מסונן, משהו שאני אוכל לשמוע את האתגר הטכני של הילד, והוא ניגן, תודה רבה, תודה יקי, תודה, אתה יכול למצוא מקום, אתה רוצה לדעת. עכשיו, הילד, באמת, הוא קלילי משהו לא היה בסדר איתו, זאת אומרת, הוא גם דיבר לעצמו, והוא דיבר ככה על הצ'לו, הוא בא להיבחן לנו על הצ'לו. וזה היה, הייתה בזה חוויה קצת לא נעימה. עכשיו, אחרי האופציה, שכמובן שכפי שתיארתם ערכה מאוד לא טוב, אני לא יודעת מה זה לא טוב, לא לרמה של הקרן, לא לרמה שאנחנו מציבים. אבל מה שקרה אחר כך אני לא אשכח. מה שקרה אחר כך זה שהאימא ניגשה אליי. עכשיו, אני הייתי בטוחה שהיא ניגשת אליי בשביל ככה להתנצל על בזבוז זמן שהיא ניגשה אליי. היא ניגשה כמעט להסביר את עצמה, ויתרה מלהסביר את עצמה, היא ניגשה אלינו בכדי להסביר את ההוויה הייחודית, הרי כל ילד מיוחד. בוא. ומשהו באיך שהיא תיארה את השיח איתו, זה אני לא אשכח את זה, בחיים שלי איך שהיא דיברה על הילד שלה, זה היה משהו כזה. לילד שלי הוא שמורני, קראו לו רני, יש כישרונות מרובים, בטוח, מצייר כמו מונה, הוא מלחין כמו שופן בתחת שלי. אני לא זוכרת את המילים, מה המילים אתם? מה אתם? רני ניסה. ורני ניסה בטח. רני ניסה לא מעט גם קשר לממש באמת את מלוא הפוטנציאל, כי כל
בכל הצירים פה ושם, כזה מין
צעקות וקצת קללות, פתאום סתירה ויללות. הכל נראה כמו ציור וכמו באופרה נשמע. כמובן חוץ מהבכי הזה של דב שכל כך מפר את הדממה. אני לא אשכח את זה. אמנות נולדת בשביל לשפר אותנו. צ'ייקובסקי. עונות השנה. יוני. בדיוק בשנה. אתם יודעים? רק זה מפליע. אתם יודעים? בתוך כל הקלחת הזאת של העשייה ושל האומנות ושל מה שנקרא החיים עצמם, כן? לצערי אני מצטטת את בילבי, כן? אני לא משתגעת בזה, אבל מה זה? אתה בא איזה מונח שאי אפשר לתלם. אז במרוץ הזה לחיים עצמם יש דבר אחד שאני באמת יכולה להגיד ולהם שלהם שככה מאפס אותי, והדבר הזה זו עזרה טובה בבית. תשמעו מה שאני אומר, עזרה טובה בבית. אם מישהו אומר לי את זה לפני 20 שנה, תאמינו לי, הייתי במקום לגמרי אחר. עכשיו, אלף עוזרות אני עברתי עד שאני מצאתי את הקטע שלי. והקטע שלי, אני אספר לכם איך אני גיליתי אותו. א', שמו מרווין. מרווין לפני, יקיד, מה זה, 6 שנים או 7 שנים? שבע שנים בערך, אמא של יאקי זה עולה לי אותה נפטרה. והיה לו עוזר, הודי, מקסים, מרבי. וכך הוא באמת היה הכל בבית הזה, וכשאמא של יאקי נפטרה, אני אמרתי ליאקי, יאקי דחי לך, אנחנו נשלח אותו עכשיו חזרה לנפאל? זאת אומרת, הרי הילדים שלו, הנינים שלו, הם כולם מסודרים בזכות המסגרת הזו, ששאלנו שעבורנו זה פיצ'יפקס, זאת אומרת, רמת ההחרבה היא לא כזאת ששווה עכשיו להחזיר אותו בחזרה לנפאל. אז אמרת לי, יאחי, אתה זוכר? אני אמרת לך, גופתי המתה, גופתי המתה שהוא חוזר עכשיו לנפאל. ואני רוצה להגיד לכם שמרווין מכיר אותי נכון, לפעמים הוא לא ירים את האגרטל לתת האוטוויש. לפעמים הוא יותר מדי זמן על המקרר בודק מה הוא יכול ומה הוא לא יכול לאכול. אבל אם אני אומרת, תקשיבי, אם אני אומרת, אם אני מתגברת על זה, מה שאני יכולה להתגבר על זה, מדובר באלף בן אדם זהב, שזה הרבה יותר חשוב מאיך שהוא עובד. זאת אומרת, הדרך לתקשר עם האנשים היא החשובה. ובית, אני חייבת להגיד שהוא עובד זהב, אז תפסיק רגע, אז מה זה נקרא? חבר'ה, guys, I want you all to give big round of applause for Marvin, which is his first concert, okay? Tonight will be his first cultural experience, because he comes from India, so he doesn't like... culture in him is like sun and moon, you know? So, Marvin... Marvin, I want to say in front of all this friends and family, I want to say that I love... I don't know what I'm saying. It's a target that makes me all the time. Marvin, now you know what. Now you're pleasure. Marvin, I want to say in front of all these friends and family, that first of all, I love what you do,
And second of all, I love the way you do it. אז בבקשה, תסי לי מאוד יפה, עשי לי מאוד טוב. תשאלו זאת כל אדם, מה כבר יש לו בעולם, שככה הרם שלו ולא רודפים אחריו כולם. אם הכל כאן מלוכלך, אז מה בכל זאת רק שלך? בשבילי תמיד זה מרווין המוצלח. אני איתה לחמה. איך שהוא שוטף כלים, הם יוצאים כמו מבריקים, והסדינים קונעימים בחלקים. איך שהוא שואב אבק, הכל הצד פשוט נדחק. והבית כל כך פרש ומטוטק. אני בית עליו מיישר לי כל תמונה, ולא שומעת אף תלונה. אוי מרווין, מה טענה? שתדעו לכם שאני עברתי את כל הלאומים, ואם מנקה, אז רק הודי. רק You don't need to walk, just go. But this table here, you don't drink anything. It's complicated. If you're thirsty, take water in dog bowl outside and lots of water. Lots of water, you can drink. Be healthy. Okay? It's not from table. Okay, thank you. אתם בטח טועים מה, איך זה יכול להיות שזה קונצרט התרמה, כן, אם רק אני מופיע. אז אני רק חשוב לי להגיד שבגלל שאתם אורחים כל כך מכובדים וקרובים, אני החלטתי לא לעשות את הסיכון שבלתת לילדים להופיע. זאת אומרת, אני הרגשתי שאני צריכה לספק איזושהי רמה אובייקטיבית שמתחתיה אי אפשר לרדת. אוקיי, זה ככה, מי ששאל את עצמו, זו הסיבה. דבי שסיפרתי לכם עליה קודם, כמו לפי מה שאני רואה הרבה מאיתנו, מתמודדת עם המשקל שלה באיזה שיח שהוא לפרקים בריא, לפרקים לא כך. עכשיו, דבי כל יום יש לה שיגעון חדש, אני מכיר את זה, זאת אומרת, זה יום אחד היא קמה, אני חייבת עכשיו, אני לא אוכלת נבטים, ויום אחרי זה אי אפשר קטניות, אבל כן אפשר איטלקי. יום אחרי זה אי אפשר איטלקי, אבל פלוטי מהבייקר, אני אומרת לדבי, זאת אומרת, אני גם, יש לי גבול לביקורת שאני יכולה להעביר על דבי, כי אני טפופית. זאת אומרת, מבחינת משקל בטח, כן יש לי עניין עם היציאות הסדירות. אגב, אני לא מתביישת בזה, די, אנחנו כבר באיזה נשיות חדשה, זאת אומרת, לפעמים זה משהו, זה הגוף שלי לא מייצר באופן פין, מה אני עושה? מה אני עושה עכשיו? הרוב הפעמים זה כן מסתדר, או שאני עושה מדיטציה, או שאני עושה יוגה, או שמשהו כן מזרז את זה. אם אני מגיעה לאיזה מצב קיצון שכבר כמה ימים שאני לא כבר כאילו מזיעה כי אני מביא לי כדור, אבל רוב הזמן אנחנו נמנעים עם זה. עכשיו דבי, כל פעם היא הולכת לעוד איזה כהן ולעוד איזה זה. עכשיו אני אומרת לדבי, הבעיה שלך היא אחרת לגמרי. אני אגיד לכם מה הבעיה, שדבי ארפץ דו מז'ור. הבעיה של דבי היא שתמיד היא מתחילה איזו דיאטה, אבל אף פעם לא מתמידה. אז מה היא תעשות? דרך כך היא נורא מתוסכלת שהיא נשארת כבדה, ואז היא בוכה לי שעוד בטלפון שהיא פרה בודדה. יאנו יום הבית ג'וגי נורא לא עזרו לה, גם תלך אז לא שיגעון, אז למה שזה יהיה שונה בפלאון? פשוט אין לה כוח רצון, והיא הייתה כבר אצל עשרות אנשי מקצוע, אבל פשוט אף אחד לא עזר.
כי היא פשוט לא הפסיקה לתקוע. אני פשוט, אני הבאתי המון דברים, גם טעימים וגם היו לי נורא יקרים ואני רואה שאף אחד לא אוכל. עכשיו, א', אני כן אשמח לאיזה פרוסה, משהו, כל מה שהבאתי זה טוב, אז מה שתביא לי יהיה בסדר. וגם, בואו, חברים תאכלו לי, אחרי זה הרי אתם תצאו, אתם תגידו שלא הגישו אוכל, אני מכירה פסיכולוגיה של אנשים. תעשה לי פרוסה בבקשה, מה שאתה רוצה, ועוד עוד כוס, מה שתיתי קודם? רוזה, עוד כוס. רוזה. תודה. שומן, אוי, תודה איפה. אני מתה על המוזיקה הזאת. אתם יודעים, אומרים תודה רבה, איך אני אומר לכם? די, תודה. אתם יודעים? אומרים שמאחורי כל אישה מוצלחת, יש גבר תומך. יש גבר שעוזר. עכשיו אני רוצה לספר לכם על הגבר שלי, שעוזר לי. יאקילה, הוא שמה. תבינו, אני אישיות לא פשוטה. ככה אני נראית סופר איזי גויינג, סופר קלילה ופאנלי, ובאמת וכיפי לי. אבל יש לי הרבה צדדים מאוד מאוד קשים, וזה משהו שבא עם האומנות. זה משהו שבא עם היצירה שלי. ויאקילה, יש משהו ב... איך אני אגדיר את זה? בעיקרות שלך, יאקילה, לא קונצרטים, ולא ספרים, ולא בטיח. ומשהו בפשטות הזאת שיאקילה כמעט משמר בעצמו, זה משהו שנותן לי... תגידי, סליחה, למה? רק מעניין אותי למה את עם זה? רגע, תפסיקי רגע, סליחה. יש לי סרטן פשוט. יש לך סרטן. זה נורא, לא זה, לא זה, סוג, איזה סוג אפשר לשאול? תגידי לי אחרי זה. אבל אוקיי, אבל סך הכל בסדר? בואי. יופי, תוכל להמשיך. בכל מיני, ובאמת משהו בפשטות שלך, יאק, יש. בואי אליי, אני מגישה שאני מדבר את החוק. משהו בפשטות הזאת שלך משאיר לך מקום להכיל אותי על כל השכבות שלי, על כל השגרונות שלי, ואני רוצה להגיד לך על זה תודה. תודה יאקי, אתה הגבר שלי. אני רוצה את השיר הבא להקדיש עבורך. עבורך, יאקי, אני מקווה שאתה ככה מעריך את ה... סדרת קונצרטים בפריז, שעת דמדומים בשאנז אליז, הכל היה לי, אתה יודע את זה, להיות כחויה בדם. אין ספור דלתות שנפתחו, אין ספור שבילים מולי,
אל תקיים ממנו, יקי די. לא אכלתי כבר איזה חודש. טוב, אתה רוצה לתת לעשיתנה, אבל בלי הטקס הזה עכשיו. כאילו זה היה יכול לחכות שתי... אני אלעם. מולה. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה הממרח? איך... מתן! מתן? מה זה, מה אתם עושים? נפס שם? סליחה. אפשר לעזוב לי. מה הממרח? אני רואה עגבניות מיובשות, מה הממרח? סליחה? גבינה. לא, לקטוז אני לא אוכלת, אז אם אפשר פרוסה אחרת. אבל זה, יאקי, זה משהו שאני אמרתי לך. די. כי כשהזמנתי אתכם אני אמרתי שאני נורא נורא רגישה ללקטוז. אתה עושה כן עם הראש, אבל אני ביקשתי את זה כמה פעמים, אז מה זה עושה עכשיו? למה באמצע הופעה אני צריכה לעשות את זה? אוקיי. אוקיי, אוקיי, די. חבר'ה פרש, די. באנו ליהנות. תגידי לי שאת מוכנה, אני אומר. שטוף שמש בסיינה, הרחובות הומי אדם. אבל כמובן שלנו יש את גידי שבאמת רק מחרבן הולך כולה. כמו תינוק הוא רק צורח, מחרב את החופשה. שלא נדבר על גדם, המסכנה איך שהיא מתה מבושה. anyway, אנחנו מסתובבים שם בסיאנה, עכשיו אני לא יודעת מי מכם היה בסיאנה, אבל כל שם זה עליות, ירידות, יש שם מדרגות אטומות כאלה, כיכרות, עכשיו רק מטוטים, עכשיו זה פה דיברנו על המשקל שלה, אז תדמיינו אותה רק עולה ועולה ורציול. עכשיו אנחנו נוסעים לשם יאקי, אתה הלכת עם גידים, אני לא טועה, לבקש שם בקתדרה, עשו להם איזה רשימה של קתדרה, אני דאגה ליד פה מקתדרה, מכל איטליה, אני רק רואה קתדרה לו. הלכתי עם דבי, אז התקשרנו אליהם, אמרנו שהגישו אותנו שם באיזה מסעדה בכיכר, משהו הכי צ'יפ, טיוטי, פושט כזה, אתם יודעים, רק בשביל שנייה, אני קודם כל הייתי חייבת פישה. ודבי, יש גבול לכמה היא יכולה ללכת, זאת אומרת, כל הליכה כזאת זה משהו שמאוד מאוד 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 מכביד עליה. זה משהו שאני כן צריכה לגלות ברגישות. עכשיו אנחנו מוכנים, בסוף אנחנו פוגשים אותה. עכשיו במסעדה באמת היה שם דברים נורא נורא בייסיק לאכול, אז אני ודב, אנחנו חלקנו, אם אני לא טועה, קפרזה אחת, וחלקנו גם נומד נמדת עם הביצים והבייקון. מה השם? זה קרבונרה, קרבונרה. הזמנו לנו קרבונרה שהייתה, האמת, יחסית למסעדה ככה אלטרנטיבית. עכשיו גידי, שכבר דיברנו עליו, שהוא ככה עשורת כזה, אז הוא יושב שם, הוא יושב עם הרגליים פתוחות, זאת אומרת, גם בן אדם שאין לו טיפה של קלאס, אנחנו בכל זאת באירופה. הוא יושב עם הרגליים פתוחות, עושה מצרית, I want... זה עכשיו, אני כבר, אני את אדומה. ואז הוא אומר למצרית, אני רוצה, I want... פסטה בולונז, זה גם, באיטליה, זה פסטה בולונז. עכשיו, זה פצע אותי כשאמרתי, כן, אמרתי לו, גידי, חמוד, ופה מה שאנחנו מתכוונים אליו, אלדנטה, זה לא אלדנטה של האיטלקים, והוא התחיל לשאול את הזדנה, ואמרתי לו, גידי, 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 גידי. אני מבינה מה שאתה אומר, ובגדול אתה צודק, אבל טל, הם לא קוראים לזה אלדנטה. שאתה תפסיק לזיין מהצד. ושמה אור הל בורוק. לא, תגיד שמה. אני לא יודעת מה שעשה, אבל הוא הטיס שם את דב, ותעלה שם כאן, צריך לוקחים לך את המין. הוא נפל לשמה, זה, הוא התחיל לצרוח עליי, המלצרים אימו עלינו שהם יזמינו לנו משטרה, זאת אומרת, שמה זה, תעשי לו ובתוך כל המצאה של דב בוכה ושל גידי אלין ויאגי כמובן בקרבונרה, יאגי לא מסביר את המשהו מסביב. זאת אומרת, למה אתה פעם לא רגיש לסביר?
סליחה שעצרת, אמרת שיש לך איזה בדיקה בר עם הקולונוסקופיה שיש לך לא, אז אני כן שמחה שהגעת את זה. איך היה אגב היה בסדר? לא, כי זה הרדמה ואחרי כמה שעות זה כבר אחריך, אתה אומר, זה לא אין בעיה, לא, אני אשמחת לגעת פשוט. חברים, אני נאלצת להגיד, שהגענו לסוף של הפודקאסט. אני שומעת אתכם גם לי קשה. לי קשה. עוד מאוד קשה לי, טוב, אני רוצה להגיד לכם ש... א', כיף לי, תראו, בדרך כלל אני באמת בעמדה הזאת של היצירה ושל ההפקה. ומשהו רגע בלהיות פרפורמרית. It makes me feel alive, מה אני אגיד? אבל חברים, הגענו לשלב האחרון של הקונצרט שלנו, בעצם לשיר האחרון. וקודם כל אני רוצה להגיד לכם המון המון תודה שוב. ודבר שני, אני מקווה שאתם כולכם ככה ספגתם את התרבות, ספגתם עמוק את היצירה. כי עם הדלק הזה אני רוצה שתצאו הלאה ותפיצו את הבשורה. עם הדלק הזה שקיבלתם פה עכשיו. אז בבקשה, שור משור. אנחנו עכשיו נשאיר את ההמנון של העמותה. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמקום. נה נה נה, מי שיודע את המילים שיש לי אז אולי אני אחזור ככה, מה זה נקרא להיות עצמי?